אוקיי, אז אנחנו נלמד היום קצת מערכת הובלה, ונראה גם אצלנו באדם את מערכת הובלה, וגם קצת אל היצורים האחרים. בואו נתחיל עם הדבר הראשון שמערכת הובלה נותנת לנו, וזה הנושא של פיזור אדם. על התפקידים של פיזור אדם בתוך הגוף, אנחנו דיברנו בשיעורים קודמים, נזכיר אותם גם עכשיו, ונתאר אותם. אז יש לנו את מערכת ההובלה. מערכת ההובלה מתחילה מהלב, או בעצם מהידיים או מהרגליים, זה לא משנה מאיפה מתחילים, מכיוון שזאת מערכת שהיא סגורה. כלומר, כל האיברים סגורים עוברים במערכת אחת. אז הכי קל להתחיל מהלב, יש לנו פה את המשאבה, שכמו שאתם רואים שהיא נוטה קצת שמאלה, ואני לא מתבלבל, כי אני נמצא מול האדם, אצלי זה צד ימין, אבל אצל האדם עצמו זה צד שמאל. אז לכן הלב נוטה קצת שמאלה. כתוצאה מכך, הריאה השמאלית היא קטנה יותר מהריאה הימנית שיושבת בדיוק מעליה. אדם יוצא מהחדר התחתון, החדר השמאלי, ומופץ על כל הגוף. עכשיו קצת קשה לראות פה בתמונה את כל המערכת, אבל אנחנו לא צריכים ממש לדייק מאיפה הוא יוצא. מכאן יוצא לנו עורק ראשי שעובר על כל הגוף ומפזר את הדם. העורק הראשי עובר לכמה מקומות. אחד, הוא עובר אל הראש. שתיים, הוא עובר אל מערכת העיכול, כמו שאנחנו רואים כאן, הזנה גם של אזורי הכליה, וגם אל הגפיים התחתונות. כלומר, אלו העורקים הראשיים, ואפשר לראות מהעורקים הראשיים גם עורקים משניים, עד שמגיעים עד קצות הידיים והרגליים, הראש וכל מה שמתחבר לתוך מערכת ההובלה. הכלי דם השני שלא מתואר כאן, זה הכלי דם של הורידים, הוא זה שיאסוף את הדם ממערכת הגוף שלנו. אפשר לראות כאן בתמונה שלעורקים ולורידים יש צבעים שונים, בפועל אין צבעים שונים, אלא יש להם מאפיינים אחרים שמבדילים ביניהם. הצבעים הנהוגים זה לעורקים, זה צבע אדום, זה מה שאנחנו רואים כאן, ולורידים זה צבע כחול. צבע כחול זה הווריד, זה הדם שזורם אל הלב במערכת של הווריד נבוב, ועורק זה יוצא מן הלב, ומסומן פה בצבעים שונים. כמו שאתם רואים, כל הכלי דם מוצאים ונכנסים אל תוך הלב, שהלב שלנו נראה כאן במרכז התמונה למטה. אז מהם התפקידים של מערכת ההובלה? אז אחד מהם הוא לשאוב את הדם ולהעביר אותו לכל הגוף, וכתוצאה מכך אנחנו מובילים חומרים אל תוך הגוף, חמצן, מסלקים פחמן דו-חמצני, וגם חומרי תזונה. יש בגוף קצת הרבה תאים, מי שמצליח לקרוא את המספר הזה, אז המספר הזה מדבר על מיליארד, 10 מיליארד של תאים, או 10,000 מיליארד של תאים, כמויות אדירות, ולא כולם באים מגע עם הסביבה, ולכן יש לנו צורך להזרים אליהם דם. הדם בעצם מספק את כל צרכי התאים, אין בתקשורת עם מערכות אחרות, כמו מערכת הנשימה של תחלופת גזים, אין עם מערכת העיכול שהתפקיד שלה להזרים מזון, וגם דברים נוספים, כמו למשל, מערכת הפרשת החומרים ששולטת לנו על הגוף, מלבד העצבים יש לנו את ההורמונים, ומערכת ההפרשה שמוציאה את השתן מתוך הגוף, גם היא קשורה למערכת ההובלה. אז אמרנו כבר תפקיד אחד, הובלת חומרים, והתפקיד השני שדיברנו עליו זה הגנה מפני מזיקים ונגיפים וחלקיקים, שלא כתובים כאן, אבל גם הם חשובים להיזק. ואנחנו צריכים להימנע ממגע עם חלקיקים או חיידקים ונגיפים, כמו שאנחנו עכשיו נמצאים במערכת של מגפה, נקראת קורונה. אז יש לנו פה התמודדות עם מערכת שתפקידה להגן על הגוף שלנו. מערכת ההגנה שלנו לא עובדת לבד, היא עובדת ביחד עם מערכת נוספת שנקראת מערכת הלימפה. זה מערכת של צינורות מקבילים פחות או יותר לכלי הדם שלנו, והתפקיד של מערכת הלימפה הוא לשמש למערכת ההובלה שלנו תאי דם לבנים. התאי דם הלבנים האלו הם כעזר
לגוף להגנה מפני מתקיפים זרים. גם מערכת הלימפה עושה עוד דבר, וזה חשוב, לקחת נוזלים מכל הגוף ולהעבירו אל שאר חלקי הגוף שלנו בחזרה למערכת הדם. אז הזכרנו את ההובלה של החומרים, את נושא ההגנה, ודבר מאוד מאוד חשוב, שמירה על טמפרטורה קבועה של הגוף. אנחנו לא מבטרים על נושא של שמירה על טמפרטורה קבועה של הגוף, כי אנחנו יצורים שחשובה לנו הטמפרטורה. בלי טמפרטורה קבועה של הגוף, אנחנו לא יכולים להתקיים. ואני מבקש עכשיו לעשות רגע אתנחתה, ולשאול שאלה בצ'אט, כך שכולם יוכלו גם לענות. אלו יצורים שאתה מכיר, אין להם טמפרטורת גוף קבועה או יציבה. כלומר, אלו יצורים לא יכולים לשלוט על טמפרטורת הגוף שלהם. אני מבקש מכל אחד לרשום איזשהו יצור שהוא מכיר. יפה מאוד, נועם. מצוין, נועם סידי. יפה מאוד. ראית איזה מהיר אני. וואלה, טילים. יפה מהר, שיכול להיות. אוקיי? עוד יצורים של אנשים, או כל אחד בבקשה לכתוב שם של יצור. מותר לכתוב גם לא יודע, זה בסדר, זה חלק מהנוכחות שלכם, חבר'ה. מה אני ארשום? טוב מאוד, יופי. יופי, מה תמר. מה אתה ארשום, גלעד? מצוין. עינון, תקרא את השאלה עוד הפעם. יפה מאוד, אביב שם טוב, מצוין. טוב מאוד. נוי, מעולה. פריאל, אוקיי, בסדר. זהו? מה עם השאר? עומר מצוין, עומר תבדוק, ינון מצוין, ליד יפה מאוד, אמילי תבדקי עוד הפעם, דן לא מדויק, עידן בסדר גמור, אוקיי, זה לא משנה אם התשובה נכונה או לא נכונה, העיקר אני חשוב לי שתכתבו פה את ה... את מה שאתם חושבים. אוקיי, אורים, בסדר. עומר מזרחי, בחלק זה נכון. אוקיי. בסדר, אוקיי. אז מי שכתב, אני מבין שגם נוכח. מי שלא כתב, כנראה לא נמצא בקשב, וחבל. אבל מי שכתב, יש הרכוח גדול. אז באמת יש לנו מגוון של יצורים שאין להם דם קבוע. ונכיר חלק מהיצורים שיכולים להיות להם מערכות שיש להם דם שלא קבוע. אלמוג, אז תרשמי עוד הפעם, כנראה פספסתי. כתבת אלמוג? אוקיי, דווקא הספנו את זה לבנהל, טוב, אנחנו נראה את התשובה עוד מעט. אוקיי, אז יצורים, נקראים הומיאותרמים ופויקולותרמים. אתם לא צריכים לבעל עם השימות, רק נראה את ההתחלה שלהם. הומיאו זה כמו המילה הומו, שזה אחיד, שזה אחד. ופויקולו זה אומר שיש לנו כמה אפשרויות, כמו המילה פקולטה, שיש לנו אפשרויות נוספות. אז יש לנו שני יצורים, פויקולותרמים והומיותרמים, ובואו ננסה להכיר קצת יצורים מהסוגים השונים. אז אני אכתוב פה רשימה של יצורים, ובואו נכיר לכל אחד את האפשרויות שלנו. ניקח את העופות, זוחלים, יונקים, זה בוודאי אתם מכירים, רכיחות, אני מדבר על יצורים גדולים בדרך כלל שאתם מכירים אותם, רכיחות, מה עוד רצינו, נכתוב דגים, ואולי נכתוב גם מיקרואורגניזמים. אז
אז יש לנו כמה סוגים של יצורים. למשל, עופות, אלו יצורים שאנחנו מכירים אותם ציפורים שונות, כמו למשל, אתם מכירים אולי את הדררה, שזה הציפור שנראית כמו טוקי, מכירים עוד ציפורים נוספות, פשוש, שהוא מכיר ציפור, אפשר לפתוח מיקרופון, מי שרוצה לכתוב, דרור וכן הלאה. אוקיי, אז זה הסוגים של עופות. לכל העופות יש מערכת של דם חם, וביניהם אנחנו מכירים את התרנגולים שנפוצים, תרנגולת או תרנגול. אז עופות יש להם לב, יש להם דם חם, יש להם טמפרטורה קבועה. מכיוון שיש להם טמפרטורה קבועה, הם נקראים הומיותרמים. אז זה העופות. אז אוכלים, אתם תקבעו אם יש להם דם חם, או סליחה, אם יש להם דם, מערכת דם, אם אתם שמירה על טמפרטורה או לא. ניתן את אחד מהם, חרדון. האם אתם מכירים את המושג שנקרא חרדון? מכירים את הייצור? כן. אוקיי. בוא ניקח עוד אחד. נחש. מכירים? אוקיי. אז האם יש להם טמפרטורה גבוהה או אין להם טמפרטורה גבוהה? אז נראה, ננסה להכיר אם יש להם טמפרטורה קבועה או לא קבועה. זה נוכל... אוקיי, ינון, אתה צודק לחלוטין. האם יש להם טמפרטורה קבועה? אנחנו עדיין לא יודעים, מישהו כבר ענה שלא, והוא צדק. אנחנו רוצים לכתוב קבועה או משתנה. איך אנחנו נוכל לדעת אם יש לנו קבועה או משתנה? זה נוכל לדעת אותה רק אם אנחנו נבדוק את התנאים הבאים שהם משמעותיים. אוקיי, אז כמובן שאת זה אנחנו יכולים לעלות יותר בקלות. מה יכולתו של הייצור לפעול בטמפרטורות שונות בצורה טובה? בואו ניקח כמה מהייצורים שאנחנו מכירים. ניקח למשל זבוב, יתוש, נחש, והזכרנו גם חרדון. האם יש פה מישהו מהייצורים שפועל טוב כאשר חם? כאשר חם, גם זבוב, גם יתוש, גם נחש, גם חרטון, הם פועלים מצוין, כלומר, פעילותם גבוהה. מי שינסה לתפוס... גילד, אתה מקליד? אני לא רואה את ההקלדה שאתה מקליד. כן, גם אני לא. אתם לא רואים מה? רואים שמירה על טמפרטורה קבועה בגוף. למה אתם לא רואים? כי אולי עשית שיקוף מסך למשהו אחר ולא לזה. הנה, אתה כן רואה? לא, לא, אני רואה תמונה של ילד ושום שמירה על טמפרטורה קבועה בגוף. סליחה, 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 ותודה רבה להערה. נעשה עוד פעם. אוקיי, בחרתי בזה ולא מבין. טוב, עכשיו אתם כן רואים? כן, עכשיו רואים. אוקיי, מחילה. אז נתחיל מהדבר שפספסנו, ותודה רבה על הערה. אז יש לנו יצורים הומיותרמיים, הומיו, זה אמרנו שזה אחד, או אחיד, טרמיים זה אומר טמפרטורה. פויקולו, זאת אומרת שיש להם כמה אפשרויות לבצע, לקבל את טמפרטורת הגוף שלהם, וטמפרטורה זה טרמי. תנו פה רשימה של יצורים ששייכים למשפחת העופות, שייכים למשפחת הזוחלים, וראינו משפחות נוספות כמו יונקים, רקיחות שאנחנו נכיר, יש לנו גם חרקים. אלו רשימה של מחלקות של יצורים, דגים ומיקרואורגניזמים, אנחנו רוצים לבדוק למי יש טמפרטורת גוף קבועה. טמפרטורה קבועה, אמרנו שזה ייתכן לעופות. למה ייתכן לעופות ולא ייתכן ליצורים אחרים?
על זה אנחנו עושים בשקופית הזאת. אז השאלה ששאלתי זה מה היכולת של ייצור לפעול בטמפרטורות שונות בצורה טובה. הכוונה היא במהירות. כלומר, כאשר אנחנו בודקים למשל את הייצור זבוב, האם ניתן לתפוס זבוב בקלות בקיץ? מה אתם אומרים? אפשר לתפוס אותו בקיץ? לא. לא, קשה לתפוס אותו בקיץ. ובחורף? גם קשה. כן, אפשר לתפוס אותו בחורף, אין לו שום בעיה. אותו דבר לגבי יתוש, נחש, חרדון, אינו ניתן לתפוס אותם. אז כאשר חם פעילותם גבוהה, כאשר קר פעילותם נמוכה. עכשיו אנחנו יכולים לבדוק את היצורים שראינו מקודם. זוחלים, למשל, נחש, חרדן, חרדון וכן הלאה. האם הפעילות שלהם היא קבועה בחורף, או שהיא קבועה גם בחורף וגם בקיץ? למשל, נחש. האם המהירות של נחש בחורף ובקיץ היא אותו דבר? אז לפי מה שאנחנו יודעים, נחש בחורף הוא בקושי מתפקד, הוא אפילו מעדיף לישון קצת, ואם הוא יוצא מהמקום שלו, אז פשוט הוא נע מאוד מאוד דעת. לכן לזוחלים, המאפיין שלהם היא טמפרטורת גוף משתנה. אז הומיותרמים, ויש לנו פה גם פויקולותרמים. אפשר לקרוא לזה טמפרטורת גוף משתנה. אז הזוחלים יש לנו טמפרטורת גוף משתנה ולא קבועה. נסמן אותה בצבע אחר, בצבע כחול, כדי שנוכל לראות את ההבדל. מה לגבי יונקים? אנחנו דוגמה ליונקים. האם יש לנו טמפרטורת גוף קבועה או משתנה? אז ניתן לנו דוגמה של יונקים, למשל כלבים, חתולים, כמובן בני אדם, פרה בוודאי, כי אנחנו שותים גם את החלב, לפחות הרבה מהאנשים שותים את החלב. השאלה היא, האם יש שם טמפרטורת גוף קבועה או משתנה? אז בואו נראה מה אתם יודעים לגבי היונקים. אני כותב את השאלה בצ'אט ואני מבקש מכולם לכתוב אותה. מה הטמפרטורה של יונקים? קבועה או משתנה? מה כן? קבועה או משתנה? אוקיי, מצוין, ינון, מצוין. סידי, אוקיי, אורין. מה שרשמתי נכון? תכף אני אתייחס, אני רוצה לראות את התשובות שלכם. אני לא קובע נכון או לא נכון. חשוב לי שתענו, זה מה שחשוב לי. אוקיי. אביב, תמר, אריאל. יפה מאוד, אתם עונים, מצוין, רינה, אלמוג, אורים, מצוין, סידי. אוקיי, ליעד, יפה. אוקיי, אז קיבלתי פה, דן, ראיתי גם את התשובות, אהרון, עידן, מצוין. ראיתי פה חלק מהתשובות, עומר, מצוין. ראיתי חלק מהתשובות, וכנראה שההגדרה שלי הייתה לא מספיק ברורה, אז בואו ניתן עוד הגדרה שיכולה להיות טובה. מה היכולת של ציור לפעול בצורה טובה, בצורה טובה? כאשר חם פעילותם קבועה, כאשר קר פעילותם נמוכה. אז כמובן שהיצורים שנמצאים כאן, הם יצורים שיש להם שוני בטמפרטורת גוף, כלומר אלו הם יצורים פויקולותרמיים. אז כלומר, טמפרטורת גוף, משתנה. וכמובן שיש גם אפשרות אחרת להפיין מיהו הייצור שלנו, האם יש טמפרטורת גוף משתנה או לא משתנה. ייצורים אלו לא נעים ללטף אותם, במיוחד בחורף. למה לא נעים ללטף אותם? כי אם אנחנו מלטפים אותם, אנחנו מרגישים שיוצא מהגוף שלהם קרירות במרכאות. לא מרגישים חמימות. אז בואו נחזור עכשיו לשאלה שלנו. האם היצורים שנקראים כלבים, חתולים, בני אדם, פרה, כבש וכן הלאה, האם כיף ללטף אותם בחורף או לא? אנחנו מוסיפים פה עוד מדד. האם כיף
מלטף, חתול, סלש, כלב, כל מה שאתם אוהבים. נקרא לזה גם עוגר, וכן הלאה, בחורף. האם כפר עטף, עוגר, חתול, כלב, שהם שייכים כולם למשפחת היונקים? יפה, נון, מצוין. מה כאילו שמעת השאלה? לא הבנתי אותה. אתה יכול לחזור שוב פעם? כן, האם כפר עטף, זה כתוב ב... איש, אני מבין טעות. אני כתבתי את זה במקום הלא נכון, ואתם צודקים לחלוטין. עושה שנייה. האם כיף ללטף חתול או כלב או גר או מה שאתם אוהבים ללטף בחורף? אוקיי, רינה, תמר, דן, וואה, איזה כיף. נכון, אביב, עומר מצוין. אלמוג, בהחלט. אוקיי. לא, בלי שהפרווה שלהם רטופה, רטובה. הכוונה היא שהפרווה היא ושע. אמילי, נכון, פריאל, יפה מאוד. נועה, מצוין, אוריד. אוקיי. אז מכיוון שעניתם רובכם את התשובה המתבקשת מאליה, נכון, אוריד? יפה מאוד. ליד, כן, יפה מאוד, נכון. קיבלתי תשובתך מאליה. אז באמת, יצורים אלו שלקבנו, זבוב, יתוש, נחש וחרדון, לא כיף ללטף אותם בחורף. למה? מכיוון שהיצורים האלו, יש להם טמפרטורת גוף משתנה. מכיוון שיש לנו טמפרטורת גוף משתנה, לא נעים ללטף אותם. לעומת זאת, היצורים האלו, חתולים, בני אדם, כבש, פרה, הוספנו פה עוגר, מי שאוהב ללטף, כן? אז כל אלו יש להם טמפרטורת גוף משתנה. קבועה. הטמפרטורת גוף, הגוף שלו לא משתנה. זאת אומרת, הוא צריך לדאוג שהגוף שלו יישאר על טמפרטורה באופן קבוע, גם בחורף וגם בקיץ. בחורף אנחנו מפעילים מערכות כדי לחמם את הגוף שלנו לכל היומקים, ובקיץ אנחנו מפעילים מערכות כדי לקרר את הגוף שלנו. מה קורה לגבי רכיחות? אנחנו יכולים בעצם לבדוק האם כיף לנו ללטף אותם בחורף, או לא. אז כמובן שרקיחות זה כמו שבלול ודברים כאלו שאנחנו מכירים, או חשופים. ללטף ללטף רקיחות. אני אומר, שבלול, חשופית, כן? שבלול, חשופית. חלק מזה זה מה שנקרא בעברית, בטעות. פירות ים, שזה לא דבר כל כך קשר. אז זה לא ממש פירות, כמו למשל רכיחות שונות שאנחנו מכירים מתוך הים, יכול להיות כל מיני סוגים של רכיחות, אלו לא נעים ללטף אותם בחורף, הם אפילו קרים מאוד ורטובים, ולכן רכיחות יש להם טמפרטורת גוף משתנה. מה לגבי חרקים? את החרקים אתם מכירים. יצורים רבים כמו חרוקים, כמו זבוב וכן הלאה. אז מהי טמפרטורת הגוף שלהם? משתנה. אז בואו נראה אם אתם יודעים לגבי חרקים. מהי טמפרטורת הגוף שלהם, קבועה או משתנה? היא משתנה. יפה מאוד. טמפרטורת גוף משתנה. אז שנייה, רגע, יש לי איזושהי בעיה קטנה. אוקיי, אוקיי, הטמפרטורת גוף שלנו יכולה להשתנות, רק רגע, שזו בעיה קטנה, שנייה. סליחה על ההפסקה.
טוב, אז גם חרקים, כמו זבוב, חגול, יתוש וכן הלאה, כמו שבוודאי חשב, משתנה. אז מה קורה לגבי דגים? גם כן, לא נעים ללטף אותם. מיקרואורגניזמים? אל תנסו אפילו. פשוט לא תזהו שהם קיימים בכלל, כי קשה לנו מאוד להרגיש אותם. אז אלו היצורים שלנו, הומיותרמים ופויקולותרמים, הכרנו משפחות של יצורים, עופות, זוחלים, יונקים, חרקים, דגים ומיקרואורגניזמים, ותודה רבה על שיתוף הפעולה. מה זה מיקרואורגניזם? תודה על השאלה. חיידקים, פצות, פטריות, כמו למשל שמרים, אלו יצורים ממש ממש קטנים, יש כאלו שמכניסים שם את הווירוס, למרות שבפועל וירוס הוא לא ייצור, אבל אלו יצורים שאנחנו מכירים אותם, ואפשר לגעת בהם. החיידקים אנחנו לא כל כך נוגעים בהם, כי הם בקושי אנחנו לא רואים אותם בכלל. אנחנו חוזרים אל המצגת שלנו, ואם אתם לא רואים אותה אז תגידו לנו, תגידו לי, אתם רואים את התמונה של הילד? כן, רואים. מצוין. אז אמרנו, מערכת ההובלה מסייעת לנו לשמור על טמפרטורת גוף יציבה. וכמו שאתם זוכרים, בתחילת השנה ביקשתי מכם ליצור דבר חשוב, וזה ליצור רשימה של מושגים. ואני רוצה עכשיו שתכתבו את המושג שכתוב כאן על גבי הלוח. המושג הוא הומיוסטזיס. הומיו, זה אמרנו כבר, זה אחיד. אני לא רואה. תכף אני אראה לכם. הומיו זה אחיד, סטזיס זה קבוע. אז אנחנו נכתוב תכף את המושג, אנחנו נגדיר אותו בצורה פשוטה במחברת. אז כולם בבקשה, בסוף המחברת, לכתוב את המושג שנקרא הומיוסטזיס, זה אחד המושגים החשובים בעקרונות ביולוגיים. אז אנחנו פותחים את סוף המחברת, איפה זה? הנה. סוף המחברת שלנו, אנחנו כותבים את המושג הבא. שקופית חדשה, אוקיי. מושגים בסוף המחברת. אז המושג שלנו שאנחנו לומדים אותו היום, זה הומיוסטזיס. יכול להיות שהזכרנו אותו בשיעורים קודמים, אבל כבר אנחנו יודעים קצת לטינית. הומיו, אמרנו שזה אחיד. כלומר, יש לנו מצב אחיד. אז אם אנחנו נדבר על תרגום המילה, אז תרגום המילה זה אומר יש לנו מצב אחיד. סטטי, כמו המילה סטזיס, ומצב הוא הומיוסטזיס. כשאנחנו מדברים על תרגום המילה, אז זה מצב אחיד. ומה זה הומיוסטזיס? מצב בו הגוף, נכתוב את פירוש, המושג, מצב בו הגוף שומר על יציבות המערכות שלו, כדוגמת שמירה על טמפרטורה יציבה. בבני אדם, טמפרטורת הגוף היא, מישהו יודע מה טמפרטורת הגוף אצלנו? ב-37. אוקיי, קלעת הבול. היא 36.5 מעלות צלזיוס, וכמובן שהטמפרטורת הגוף הזאת יכולה טיפה להשתנות, כלומר בריצה אפשר להגיע גם ל-38 מעלות. משבת ברוצה. תודה. בריצה אנחנו יכולים להגיע אפילו ל-38 מעלות, ומי שהולך להיבדק אצל רופא ורוצה לראות אם הוא, הטמפרטורה שלו היום טובה, שלא ירוץ לפני כן. כמובן שאם אנחנו נמצאים במצב של שינה, אז הטמפרטורה שלנו קצת גם כן יורדת. וזה המצב של הומיוסטזיס, הוא מצב שבו אנחנו שומרים על טמפרטורת גוף
פחות או יותר יציבה, 36.5. אוקיי, אני מקווה שהדקתם את המושג. ולפני שאני מעתיק את המושג, ולפני שאנחנו ממשיכים הלאה, אני רוצה לעבור לעניין טכני, אז אני מבקש מכולם לרגע, ברגע שאני קורא את השמות, אני רוצה לראות את המצלמות שלכם, כדי שנוכל לראות גם מי נמצא כאן בשיעור, וגם מי פעיל. סער נמצא? לא נמצא. רועי נמצא? אוקיי. אמילי, ראיתי שהיא נמצאת. ליאל? לא ראיתי את ליאל. אוקיי, גולן דוד, גולן דן, ראיתי אותו, אלמור גם ראיתי, אורי? אורי, איפה אורי? לא נמצא. רון? אני פה, אני פה. רון? אני פה. סליחה. לא אהרון, כן, תהיתי שלי, נכון, אהרון, בסדר גמור. כהן נוי? מצלמה, יש לך כהן? נוי, איתנו? טוב, היא לא מגיבה, אז אני לא יודע. פריאל, ראיתי אותה. עומר מזרחי, איפה עומר? פה, אני פה. מצלמה, אני רוצה לשאול מצלמה. אם אני רואה, מצוין. אוקיי, סבבה, אתה יכול לחבות. עידן מזרחי? מצוין, אתה יכול לחבות. מנחם ציון? לא נמצא. ראות? ראות נמצאת? לא נמצאת. סידי נועם, מצוין. פה. תמר, מצוין. דילגת עליי. תכף אני אראה. איך קוראים זה? סידי נועם, נמצא. תמר, ראיתי אותה מקודם. פה. יש לך מצלמה לרגע? לא. מה, ככה הפנים שלך נראות? כבלוקים? זה לא טוב. נתן. לא נמצא. אורין, ראיתי אותה. נועם, נועם זלג. היי אורין, איפה נועם זלג? לא נמצאת. אוקיי. רינה, מצוינת. אלעד. אלעד לא רואה אותו. שם טוב, ראיתי אותו. נכון, איפה שם טוב? שם טוב, אני פה. מצוין, ואינון. אני פה. מצוין, יופי. תודה רבה לכם על השיתוף פעולה. גלעד, עדיין לא. אנחנו מסיימים בעוד כ-5 דקות. מי שרוצה יכול לכבות את המצלמות, זה בסדר גמור. גלעד, לסוף המצגת. כן, בכל? לא הקראת אותי. מי זה? ליעד. ליעד, אני כן קראתי אותך, לא? לא. מה שם המשפחה ליעד? מויאל. וואלה, אתה צודק. אתה ממש צודק. ליעד, אני מצטער. אתה נמצא? בסדר גמור. סליחה, ליעד. צודק לגמרי. אוקיי, אז אמרנו שיש לנו מושג שנקרא הומיאוסטזיס, אמרנו שזה שמירה על טמפרטורת גוף יציבה, וזאת אחת הסיבות שאנחנו נמצאים בקושי גדול לתפקוד אצל יצורים. יש לנו יצורים שאין להם תפקוד טוב בתקופת החורף או כשקר, למשל זבובים, יתושים, נחשים, חרדונים, וגם יצורים אחרים כמו היצורים של רקיחות, חרקים, דגים ומיקרואורגניזמים. אלו יצורים שיש להם גוף, טמפרטורת גוף משתנה, וזאת אומרת ש כשחם הם פעילים, כשקר הם פחות פעילים. אז יש לנו קבוצה מאוד מאוד בולטת של יצורים שיש להם טמפרטורת גוף קבועה, שזה עופות ויונקים,
כל הציפורים וכל היונקים הם בעלי טמפרטורת גוף קבועה. יונקים הכוונה היא שהם מניקים את הוולדות שלהם. ועופות זה כל אלו היצורים שעפים, והיתרון שיש לטמפרטורת גוף קבועה הוא יתרון של פעילות ולא קושי, גם שהטמפרטורה בחוץ משתנה. כדי שזה יהיה טוב, כשהטמפרטורה לא תשפיע עלינו, אנחנו צריכים לאכול, אוכלים הרבה. ולכן יצורים כמו עופות ויונקים אוכלים באופן מוגזם הרבה יותר מיצורים אחרים. אתם יכולים לראות למשל זוחלים, כמו שראינו חרדון, נחש, תנין, אלו יצורים שאוכלים יחסית מעט. נחש יכול לאכול פעם בכמה זמן, ממש לא נראה גם רעב. אם אני משווה למשל כמה אוכל תנין לעומת כמה אוכל אריה, ששניהם טרופים גדולים, אני רואה שהאריה אוכל הרבה יותר מאשר התנין, למרות גודל התנין והאריה שהם לא כל כך שונים בחלק מהמקרים. הסיבה היא, זוחלים לא צריכים לשמור על טמפרטורת גוף קבועה, ולכן הם צריכים לאכול פחות. לעומת זאת, עופות ויונקים אוכלים הרבה יותר. כי כדי לשמור על טמפרטורה, אנחנו צריכים לשלם, וזה באנרגיה. אז ראינו דבר אחד שהוא חשוב למערכת ההובלה, שזה שמירה על טמפרטורת גוף. גם ראינו הנושא של הובלת חומרים והגנה, וכדי לשמור על טמפרטורת גוף, אנחנו צריכים לעשות כמה דברים. בחורף, שזה אנחנו נמצאים בו עכשיו, אנחנו מפעילים את הגוף שלנו ככל שאנחנו עושים פעילות ספורטיבית יותר ענפה, אנחנו יכולים יותר ויותר לייצר חום. את זה אנחנו עושים על ידי תנועה, כלומר על ידי הזזת שרירי השלד. אם אנחנו יכולים להזיז את הגפיים שלנו, את הידיים ואת הרגליים, אז אנחנו יכולים לחמם את הגוף. בסופו של דבר, חום של הגוף, אם הוא יתר על המידה, אז הוא יוצא כלפי חוץ, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה, שהילד כאן מרגיש די חם, כי כל האזורים הפריפריים החיצוניים הופכים להיות אדומים. כן? וכאשר הם הופכים להיות אדומים, זאת אומרת, אנחנו מקררים את הגוף על ידי השעה של החום כלפי חוץ. האור מפזר את החום שעודף מהגוף שלנו, בעוד שהשרירים, שרירי השלד הם אלו שמייצרים את החום בגוף שלנו. אז לכן אנשים שרצים, חם להם. אנשים שעושים פעילות ספורטיבית, יחסית נעים להם. אלו שעושים פחות פעילות ספורטיבית, אלו שיבקשו גם להפעיל את המזגן. מה שקורה בחורף, אם אנחנו רואים את צבע הפנים, צבע הפנים מאוד מאוד משתנה, במיוחד שקר. הסיבה היא פחות כלי דם על גבי האור. זאת אומרת, הצבע שלנו הופך להיות לבן, מכיוון שאנחנו חושפים כלפי חוץ את הדם שלנו. ואם הצבע שלנו הוא לא אדום, זאת אומרת שקר לנו, או שאנחנו מתרגשים, או סיבה אחרת שגורמת לכלי הדם לא להוציא את החום כלפי חוץ. אז יש לנו אפשרות להיות אדמומיים על ידי כך שאנחנו עושים פעילות ספורטיבית, והגוף שלנו מוציא החוצה את החום על ידי כך שהוא מסיע את הדם שציבו אדום כלפי חוץ, ונהפוך הוא, מה שקורה בחורף, הופכים להיות יותר לבנים וחיוורים. אז כמו שראינו, יונקים ועופות שומרים על טמפרטורת גוף יציבה, הם הומיותרמים. כלומר, שומרים על טמפרטורה שלא משתנה. עכשיו חידון לקראת סוף השיעור, ואנחנו נדע מה נכון או לא נכון. ואתם צריכים לענות בצ'אט, איזה מן היצורים הוא הומיו, כל אחד כותב א', ב', ג', ד', אחד מהתשובות היא נכונה, הנה השאלה שלפניכם, איזה ייצור הוא הומיותרמי? אוקיי, ליעד, שם טוב, סידי, אוקיי, ינון, אורין, עומר, עידן, אוקיי.
תזכרו, האפשרות שלנו לדעת אם הוא הום יותר או לא, זה האם נעים ללטף אותו בחורף. אוקיי? אפשר גם להתחרט, ריאל, רינה, סבבה. הום יותר זה שומר על טמפרטורה. רינה, מצוין. סידי דואר, יפה מאוד. אוקיי, אז התשובה הנכונה, למי שהבין שמדובר פה בייצור ששומר על, על הטמפרטורת גוף, היא בצורה הבאה. בואו נראה. קודם כל, אם אנחנו לוקחים את הייצור שנקרא צב, צב שייך למחלקת הזוחלים. הדג שייך למערכת הדגים, ויש לנו גם את הצפרדע ואת החולדה או העכבר, שלפחות אחד מהם אנחנו יודעים את המחלקה שהם, שהם שייכים. העכבר שייך למחלקת היונקים, הצאצאים שלו יונקים. אז מי שכתב את התשובה ד', אז הוא צדק, כי כל היצורים אחרים, אינם שייכים למשפחה או של היונקים או של העופות. ואין לנו גם נעימות גדולה ללטף אותם כשקר לנו. ולכן התשובה היא, כמה שזה לא נעים, עכבר הוא בעל טמפרטורת גוף גבוהה, ואני אזכיר כמו שאמרתי מקודם, אני חייב כל הזמן. בקול לא שמעתי? לא רק שקר, מתי כיף ללטף צפרדע או דג או צב? טוב, אוקיי. טוב, קיבלתי את הערה. תודה רבה לכם על ההצטרפות, הייתם נחמדים וגם פעילים. שיהיה לנו שבת שלום ומבורך. גילה, תודה רבה שיהיה שבת שלום. שבת שלום, גילד. תודה גילד, שבת שלום ומבורך, גילד. שבת שלום.